יורגן, צאנצי פרום צ'אנל 5, ידוע שקיבלת הצעה לאמן את ביתר. סורי, ביתר הוא? ביתר, וגם אתה תמנון בזבב ובשכה, נכון? אתה... No, you listen to me, צ'אנצי. I'm not... We just won the game in a very מגרש קשה, that not very קבוצות ינצחו פה, and you're talking to me about ביתר or תמנון in זמר דה מסכה. We just won the game. Talk to me about the game, after that we're going to talk about... No נבחרת, no נבחרת, אני לא הולך למד הנבחרת, וחוץ מזה בתמנון זה חיים כהן. עכשיו, תודה רבה, thank you very much, you listen, I'm going. שבת שלום.